מושך אותה. נו, תן לה קצת חופש. וואי, איזה מניקות. לא, מוקי, אל תתערב. אל תתערב. די, מוקי. תוציא לעין. לא, אני לא רוצה. היא תאכל את התרנגולת, מה? לא, אם כבר התרנגול יאכל אותו. עכשיו אתה תופס, אתה לא נותן לה... התרנגולת, לא, אני מפחד שהוא יתפוס אותה בגרון. לא, אל תשחרר. לא, זהו, אבא, זהו כבר. תהיו דיבורים, תשחררו אותה. יאללה, תשחרר. לא רוצה לשחרר. מישהו פה ימות, לא משנה. יאללה, תשחרר. לא רוצה. מה אכפת לך? נביא לך תרנגול חדש. לא רוצה. הוא רוצה ללכת לאלו, לא רוצה. גם ככה זה תרנגול מכוער, יאללה, אני פותח. לא. צילמת אופיר? צילמתי הכל. צריך להעלות את זה ביוטיוב. כן. אבל הם לא נותנים לו זה, נו. התרנגול יקרא אותו גם ככה. הוא לא תהיה להתקרב אליהם, תראה איזה שומר הוא, חבל הזמן. שומר ראש. הוא צחק עליו. לא, תקוץ על ג'קי, לכי. מה זה מהיר עוברים ככה בבוקר? תביא את הנקבה בחוץ שתהיה חופשייה, זה... לא. איזה אומץ יש לו. תוציא אותה, עוז, תוציא אותה. לא, הוא יקרא אותו, הוא לא אוהב שמתקרב. תן לי רגע את החגורה, תן לי. לא. היא מפחדת. לא, אתה תן לו לאכול אותה. היא מפחדת ממנו.